הרגשה, מאיר? הרגשה נהדרת. זה חגיגה לדמוקרטיה. מאיר שטרית הוא אחד הפוליטיקאים המנוסים בכנסת. הוא מחזיק בדעות מתונות ושימש במגוון רחב של תפקידים, בהם שר התחבורה, הפנים והאוצר. רותי שטרית היא אשת יחסי ציבור ותיקה ומנוסה שמקפידה להישאר מאחורי הקלעים. היא הקימה ומנהלת ביד רמה את משרד הפרסום ויחסי הציבור שטרית מדיה גרופ. לאורך השנים פיתחו השניים דימוי משפחתי מצליח. הוא יליד מרוקו שעלה לישראל בגיל 9 וסלל לדרכו כאיש ציבור, והיא שעלתה גם כן ממרוקו וגדלה בדימונה, נהפכה לאשת עסקים מצליחה. היא מביאה את הכסף ואת השליחות. ראובן רובי ריבלין, 63 קולות. שיאה של פעילותו הציבורית נראה קרוב מאוד ברגע ההכרעה למועמדות לנשיאות, לאחר שבמשך כמעט שעתיים נראה היה שחבר הכנסת הוותיק עומד להיות הנשיא העשירי של מדינת ישראל. אלא ששטרית הפסיד בסופו של דבר לרובי ריבלין. בשבוע שעבר, חודשיים לאחר ההפסד, טען שטרית שעל פי מידע שהגיע לידיו, הפסדו במרוץ נבע מדיל שנרקם בין גדעון סער, שהיה כוח המניע מאחורי ריבלין, לבין החרדים, ולפיו החרדים התמחו בריבלין, וסער יורה על סגירת העסקים בשבת בתל אביב. אני מלץ בפני חבריי להצביע עבור חבר הכנסת ראובן ריבלין. החשיפה הזאת של שטרית חזרה אליו כבומרנג, כשסער בתגובתו שם דגש על הקשר העסקי ההדוק בין רות שטרית לאחד מאנשי העסקים המשפיעים במשק, דודי וייסמן מבעלי הריבוע כחול, והבעלים של רשת AMPM שנפגעה מהחלטת סער. קשר זה, שהחל לפני שנים רבות ביבנה הקטנה וצמח במקביל לנסיקה הפוליטית של שטרית, לצמיחת העסקים של רעייתו רות ולהפיכתו של וייסמן לתמנון עסקי רב זרועות. קשר שהופך את הזוג לאחד מהפאוור קאפל הבולטים בישראל ומעורר שאלות לגבי ההשפעות האפשריות של האחד על השני. בכתבה נרחבת שמופיעה במרקר וויק סוקרים חגי עמית ושוקי שדה את הדרך שעברו השלושה מימי יבנה עליזים ועד היום.